המפקדים בחמאס שחוסלו הלילה אחראים לפיגועים קשים נגד אזרחי ישראל וחיילי צה"ל, בין היתר גם לחטיפת גלעד שליט. זהו הישג מודיעיני ומבצעי חשוב מאוד של צה"ל ושירות הביטחון הכללי, שפועלים לילות כימים למען ביטחונם של אזרחי ישראל, ועל כך הערכתי הרבה. נמשיך לרדוף ולפגוע בראשי חמאס בכל עת ובכל מקום בו יהיו, נשיג את מי שינסה לפגוע באזרחי ישראל. המערכה הזו, כפי שאנחנו אומרים, היא ארוכה, נדרשים לה המשך אורך רוח, סבלנות, נחישות ועמידה איתנה. אנו פועלים באחריות ובשיקול דעת מתוך מטרה אחת, להשיב את השקט, את הביטחון, לאזרחי ישראל בכלל ולתושבי הדרום בפרט. לא נתפשר על כך.